מקדמים לפורים שיש בו מצווה לשתות יין, וכן זו הזדמנות בצורה כללית לראות מה ההסתכלות ההלכתית לשתיית יין. כן, הכל בסדר? יופי. אז אנחנו נעמוד על כמה שאלות. השאלה הראשונה מאוד כללית. האם שתיית יין, סתם יין, לא מדבר להשתכר, סתם שתיית יין, דבר מקובל, לא מקובל, מה היחס של היהדות לשתיית יין? מה נקרא שיקור בהלכה? האם אדם ששתה יין יכול להתפלל? האם הוא יכול לברך ברכת המזון, לשאת כפיים? והמצווה של שתייה בפורים, כמה יין צריך לשתות בפורים לקיים את המצווה של השתייה? האם מותר להשתכר עד שבן אדם נופל, הוא הולך, הולך כמו משוגע, מקיא, ועוד לפעמים דברים יותר קשים מזה, האם זה מותר או זה כבר מעבר להתר? אז קודם כל נראה שיש לנו פסוק בתהילים שאנחנו אומרים בראש חודש, ויין ישמח לבב אנוש להציל פנים משמן ולחם לבב אנוש יזעד. התורה אומרת יין משמח. לא רואים בפסוק הזה שום גישה שלילית לשתיית יין. ולא רק זה, שותים יין בהזדמנויות רבות. קידוש, אמרו חכמים, על היין. ואנחנו אומרים ברית מילה, ברכות על היין. שבע ברכות בחופה על היין. התורה נתנה חשיבות גדולה לשתיית יין בהזדמנויות מאוד מאוד חשובות ביהדות. הלידה, החתונה, יש גם בגמרא שתיית יין אצל אבלים. ולכן אנחנו רואים פה חיבור מאוד מאוד מעניין. השתיית יין יש בזה הנאה. מבחינת המאכלים והמשקים, כנראה הנאה המהנה ביותר. כי אנחנו רואים בכל החברות, באירופה, באפריקה, באסיה, אנשים שתו יין לא רק בתקופות שלנו, בתקופות קודמות גם כן. אם כן, זה דבר מהנה, דבר שמהנה. אומרת לנו התורה שאנחנו יודעים לחבר עבודת השם עם ההנאה הגופנית. אני הייתי, אם זה לא היה כתוב בתורה, הייתי אומר, כשעושים קידוש בשבת, מה, יין לעשות קידוש? נעשה קידוש בלי כלום, נעשה קידוש, אנחנו מקדשים את השבת, בכניסה של השבת, להתארגן ולהגיד, בואי קלה, בואי קלה, ברוך אתה השם, בקדש השבת. כך הם תקנו לא ככה, לא כמו שחשבתי. אני צריך לחשוב כמו שהם חושבים. הם אמרו, אני לא אוהב כל כך לשתות יין. אז אני לא הייתי חושב לעשות ככה. אבל חכמים הבינו, אנשים אוהבים לשתות יין. אתם יודעים, כמו ילדים, רוצים למד אותם חומש. אז מה אומרים להם? אחרי השיעור, תקבל סוכריה. ככה מפתים אותם. אנחנו מפתים אותנו בעבודת השם על ידי שמחברים את ההנאה הגופנית עם עבודת השם. מכאן אנחנו לומדים שההנאה הגופנית זה לא דבר שהוא אסור, על פי שאנחנו נראה אצל המקובלים הסתכלות קצת אחרת, יותר מחמירה חוץ מפורים, אבל לכאורה אצל הפשטנים אין לנו בעיה, יש בעלי מוסר. כמו מסילת ישרים, שאומר שאדם צריך להתנתק כל מה שאפשר מהנאות גופניות. גם אנחנו רואים ברמב״ם, שלא אומר על כל אדם, אומר החכמים, הם צריכים לשתות יין רק מה שצריך בשביל הבריאות שלהם. אבל בפשטות אנחנו רואים
שהתורה לא מתנגדת שבן אדם יהנה, להפך, אפילו מחברת את הטענה הזאת עם מצוות. אבל כמובן צריך לעשות הבחנה בין שתייה לשכרות, כי שכרות זה ודאי דבר רע, כמו שאנחנו רואים על נוח שנת הכרם, וכמה חכמים התנגדו למעשה שלו, והוא שתה, והוא התבזה. לא רק שהתבזה, לפי המדרש קרו דברים עוד הרבה יותר נוראים עם בנו כנען. וגם הגמרא אומרת במסכת ברכות, לא תחתך ולא תחטא, לא תרווה ולא תחטא, אל תכעס, כי הכועס מגיע לטעות, מגיע לחטא. אל תשתה, לא, אל תשתה יותר מדי כמובן, אל תשתקר, אין, ולא תחטא, לך לא תחטא. יש פה הבנה שהשתייה היא מאוד מאוד מסוכנת לבן אדם, לקיום המצוות, כי אדם ששותה מעבר לשתייה שהיא שתייה ממוצעת, אדם קצת הולך מעבר לכך, יכול להגיד שטויות ולעשות שטויות בסיכונים גדולים. אני ראיתי שנה שעברה שהייתה דוח של, איך קוראים לזה, של של מדע, כן, מדע, ובני ברק זה עוד ארגון אחר, מה? איחוד הצלה. כמה מאות אנשים באו והצילו ביום הפורים, וכמה וכמה פציעות וכולי, והם שיבחו את עצמם על הארגון הטוב, כדי שהגיעו בחיש מהר, כשהיה באיזשהו מקום להציל את האדם שניזוק. אז אנחנו יודעים כמה זה מסוכן. גם אומר לנו הרמב״ם, כל המשתכר הרי זה שחוטה, הוא מגונה, הוא מפסיד חוכמתו. ואם נשתכר בפני עם הארץ, הרי זה חילל את השם. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. יפה. נמשיך. זה ודאי, זה בפרשת שמיני, אנחנו לומדים על איסור לכהן לעשות עבודה אם הוא שתה יין. כמה יין מדובר? לא מדובר בכמות ענקית. ברגע שאדם שתה רביעית, מה זה רביעית? זה, יש לכם פה כוס. אז הכוס פלסטיק, הוא יכול לקבל 180 מיליליטר. רביעית זה 86 מיליליטר. זאת אומרת, זה פחות מחצי כוס פלסטיק כזה. אומרת לנו הלכה, שתה רביעית יין בבת אחת, לא יישא את כפיו, גם אסור לעשות עבודה. אם עושה עבודה אחרי ששתה רביעית יין, לא שהוא שיקור קולות, שתה רביעית יין, מבחינת הלכה, יין ושחר, יין המשתכר, זה רביעית יין. רביעית יין זה כבר חילל, עבודתו פסולה, וחילל את העבודה, וחיה מיטה בידי שמיים. ואם שתה יותר מרביעית, רביעית, אם הוא מזג עם מים, לא כזה נורא. ושיותר מרביעית, אדם ששותה כוס שלם, אף על פי שהוא מזוג, ואף על פי ששתהו בכמה פעמים, לא יישא את כפיו עד שיסיר יינו מעליו, והעבודה שלו בבית המקדש פסולה. ראינו כמה זה רביעית. עכשיו, מה לגבי תפילה? אז אתם יודעים שלא נושאים כפיים במנחה. למה לא נושאים כפיים במנחה? שמה הכהן השתכר, ואסור לו לעשות את נשיאת כפיים. מה השתכר? אדם שתה, כוס יין בארוחה, זה שכרות, כן? כי ככה כתוב בהלכה, שתה יין כדי רבי, אל יתפלל אשר יסיר יינו. רביעית. אני גם יכול לקיים את המצווה בפורים. אם זה רביעית, אני יכול להשתדל לקיים את המצווה. ואם שתה יותר, אם הוא יכול לדבר לפני המלך, אם יתפלל תפילתו תפילה. בדיעבד, התפילה שלו תפילה. אבל לכתחילה, אסור להתפלל אדם ששתה רביעית יין,
צריך להמתין שהתוצאה שלהן תלך. ואם אינו יכול לדבר לפני המלך, אם יתפלל תפילתו תועבה. כן. זו שאלה מאוד טובה, ואני לא אוכל לענות לך, כי אני לא יודע מה היה החוזק של היינות בזמן חזל. כנראה זה היינות יותר חזקים, כי היו עושים 3 חלקי מים וחלק אחד יין. אז, אבל ודאי שאדם ששותה כוס שלם, או כוס וחצי, ודאי וודאי זה לפי החוזק של הרביעית של אותם הזמנים. עכשיו, דבר מאוד מעניין, אף על פי שאסור להתפלל, מותר לברך ברכת המזון. גם כל הברכות כולן, מותר לברך אותן. שת הזה שכתוב בשולחן ערוך, ואנחנו צריכים להסביר את זה. שת היין כדי רביעית, אל יתפלל, זה שותה יותר אסור להתפלל עמידה. זה כבר ראינו? כן. אפילו נשתכר כל כך, עד שאינו יכול לדבר כראוי, יכול לברך ברכת המזון. מה ההבדל בין ברכת המזון לעמידה? אפילו ברכת המזון זה מצוות עשה מן התורה, ואילו עמידה זה מצווה מדרבנן. והנה מחמירים במצווה מדרבנן יותר ממצווה מן התורה. איך אתם יכולים להסביר את זה, רבותיי? למה בברכת המזון מותר לברך כשאתה לא צלול? כן, כתוב מפורש. עד שאינו יכול לדבר כראוי. שתה הרבה, שתה 3 כוסות. אני לא יכול לדבר כראוי. עם כל זה יכול לברך ברכת המזון. מה הסיבה לכך? מה אתם אומרים? כן. יפה. אז אתה מסביר שיש הבדל בין תפילה לברכת המזון. תפילה זה עמידה לפני השם, לדבר אל השם, וברכת המזון זה לדבר עם עצמך. אתה מודה להשם, אבל כדי שאתה תהיה מודע. יפה. נכון? פירוש מאוד יפה. למי יש עוד רעיון? תפילות זה כמו... כן? אולי שבגלל שיין שותים אותו בסעודה, אז אם תגיד שאסור לברך ברכת המזון, אז בימים טובים או שבתות שצריך לשתות יין, אנשים או שלא יתפללו, שלא יאכלו לחם. יפה מאוד. יפה מאוד. התורה מתירה לנו לשתות יין. אם מתירה לנו לשתות יין, לא להיות שיכור קולות כמובן, אבל... מתירה לנו לשתות יין שאנחנו לגמרי צלולים. זה מותר. האם זה מותר ואתה לא יכול לברך, אז בסוף אתה ביטלת את ההתר הזה למעשה. כי כל היום יש 1,000 ברכות שאדם מברך. 100 ברכות בכל יום. לכן בשלושת הזמנים שהם שחרית, מנחה וערבית, תיזהר שבן אדם הוא לגמרי צלול. אבל לגבי ברכת המזון, או 4 ברכות, זה כמו שהסברנו, אפילו שואלים איך מותר להתפלל, לא להתפלל, לברר ברכות כשאתה לא לבוש בצורה מלאה. אתה בחוף הים, ואתה לבוש עם בגד ים, ואתה רוצה לאכול גלידה, אתה מברך. איך זה מותר? ככה מדברים למלך. הילה, שהקדוש ברוך הוא ביקש מאיתנו לברך בכל המציאות של החיים שלנו. אז הוא נותן לנו לחיות בצורה שמתאימה לנו. היא לא הופכת את החיים שלנו לאיזשהו גיהינום, שאני צריך להגיד 100 ברכות ביום, וכל פעם שאני צריך לברך, אם אני עובד בבנייה, אני מלוכלך, אני צריך להתרחץ, רוצה לשתות כוס מים, אז צריך ללכת קודם כל לקחת מקלחת. זה בלתי אפשרי, זה לא אנושי, זה הופך את התורה שלא נמצאת בתוך החיים. ואכן אותו דבר, כמו מה שאמרת, הבן אדם אוכל סעודה ומותר לשתות יין, לא אמרו לשתות יין רק פחות מרביעית, פחות מרביעית זה לא הרבה,
אז אתה יכול לשתות כוס שלם, כוס וחצי, זה בסדר גמור. אתה לא לגמרי צלול. נכון, לא לגמרי, אבל אתה מספיק צלול, שאתה מסוגל לברך, וזה בסדר, אבל לא בסדר בשביל המידה, אבל זה בסדר בשביל הברכות השונות. כן. יכול להיות שאתה צודק, לגבי, זה תלוי לגבי מה, כן? אבל ודאי שיש היגיון במה שאתה אומר, אין כמו שאדם שאתה, יש בן אדם שותה קצת, אני אפילו פחות מרביעית, נרדם, אין בנשים אחרים, יכולים לשתות שתי קוצות ולא קורה להם כלום. אבל צריך מאוד לדעת, יש כללים, אני חשבתי להביא את זה, אבל כמה יין יש בדם, ידעת מהם ההשפעות. לפעמים האדם חושב שאין לזה השפעה, ויש לזה השפעה. ולכן באמת אסור לנהוג כשאדם שתה יין או שתה אלכוהול. אז צריך מאוד לזהר. ודאי לגבי בית המקדש, לגבי נשיאת כפיים, זה דברים מורים. השולחן ערוך אמר, דיבר על רביעית יין, לא דיבר על כמה יש לזה השפעה לאדם. השפעה לאדם. לגבי עמידה שזה דרבנן, גם כן לא כתוב. אבל היות שבדיעבד, אם התפלל ועדיין היה צלול מספיק כדי לעמוד לפני המלך, התפילתו היא לא תועבה. התפילתו מתקבלת בדיעבד. אז יכול להיות שיש מקום להקל. אין אדם שתה, ארוחה, רוצה להתפלל מנחה, עושה כמה צעדים ומרגיש שהוא ב-100% בסדר, אני לא נחמיר עליו שלא להתפלל במניין שיש. בסדר, כן? אבל כמובן, אני אדבר עכשיו על הלכה למה יעשה לפורים. הרבה אנשים שותים יין כבר בבוקר, זה אסור. הם מגיעים למנחה מטורללים, מטורללים. אז זה לא טוב, אסור להתפלל במצב הזה. פשוט אסור להתפלל. מתי המצווה לשתות? בסעודה. גם כששותים בסעודה, זה ביחד עם אוכל, הכל בסדר. זה משהו שונה לגמרי. אם כן, מותר, שטוי מותר לברך ברכת המזון. שטוי, לא כתוב שיקור, שטוי. שטה יותר מרביעית, שתי רביעית, קוס, קוס וחצי. אז מותר לו לברך ברכת המזון. עכשיו נדבר על חומר איסור השכרות שמובא בבית יוסף בהלכות פורים. שהשכרות איסור גמור, ואין לך עבירה גדולה מזו שהוא גורם לגילוי עריות ושפיכות דמים וכמה עבירות זולתן. כן, צריך לעשות הבדל בין שטוי, שבין אדם מבחינת הלכה, אדם שטה רביעית אסור לו להתפלל ועבודתו בבית המקדש תועבה, אבל לגבי זה שטוי, אבל לגבי ברכת המזון מותר, ברכות מותר, מותר לאדם לברך קצת יותר, אבל פי שהוא לא יהיה 100% ביכולות שלו. אסור לו כמובן לפסוק הלכה, אין? זה אסור, כי אתה מפורש בגמרא או להורות. אבל ברגע שאדם משתכר, ואדם משתכר ואז הוא כבר לא שולט על עצמו, זה איסור גמור, אין? זה איסור גמור, כמו כשהרמב״ם שראינו לפני כן, ואין לך עבירה גדולה מזו, אין? כמובן, זה כמו הרבה ביטויים בשס, בשולחן ערוך וכו', זה ביטויים של גוזמה, אין לך עבירה גדולה מזו. עדיין מי שרוצח והורג וגונב, זה יותר, כי לא כל אדם שמשתכר, עובר על גילוי עריות, שפיכות דמים, זה לא, במציאות זה לא ככה. אין? אבל החכמים רצו להדגיש כמה זה חמור העבירה הזאת, כי לפעמים זה מה שקורה, אין? לפעמים זה מה שקורה, והחכמים לא רוצים שיקרה דבר כזה. אין? זה, אנחנו גם נראה בהמשך, זה הרבה פעמים הביטויים של חכמים הם ביטויים של גוזמה, אבל הם מראים לנו מה נכון ומה לא נכון. בסדר, כי ודאי, להגיד שזה, אין לך עבירה גדולה מזו, כן, הדברים אחרים גם אמרו, אין לך עבירה גדולה מזו, וזה הכל בסדר, לא להגזים, אבל
צריך לדעת שזה איסור, אסור להשתכר, מותר להיות שטוי, אבל להשתכר, שאדם מאבד את היכולת של שפיטה, זה ודאי אסור. עכשיו נדבר על המצווה לשתות בפורים. כתוב בפורש, משתה, שמחה ומשתה. משתה מלשון שתייה. ולכן יש פה מהפסוק הזה, אנחנו לומדים את החיוב לשתות בפורים. מחי הביניש לבסומה בפוריה, עד לא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי, ואנחנו נסביר דברי רבה. אבל קודם כל, נסביר מדוע יש מצווה לשתות בפורים. ראינו שלהרבה מצוות חייבים לשתות, לעשות את זה על יין. זה ראינו כבר. אבל למה יש מצווה מיוחדת לשתות בפורים? יותר מהשתייה של רוב רביעית שיש לנו בקידוש, או ארבע כוסות שיש לנו בפסח. מה הסיבה שיש מצווה מיוחדת של שתייה? זה הבדל גדול, כי במצווה של קידוש, המצווה זה הקידוש. וכשאתה עושה קידוש, אתה נותן לו חשיבות עם היין. אבל זה לא המצווה לשתות יין. אף אחד לא יחשוב להגיד, אשר קידשנו זאת וציוונו לשתות יין. המצווה בברית מילה, עושים את הברכות, או בשבע הברכות של חתונה. המצווה זה השבע הברכות. ואנחנו עושים את זה, לתת לזה חשיבות וכבוד על יין. אבל בפורים זה שונה. המצווה זה עצם שתיית יין. צריך להבין למה זה חשוב, למה החכמים תקנו לנו לשתות יין בפורים. עם כל החששות שיכול לקרות אם לא עושים כמו שצריך. מה הסיבה? מה אתם אומרים? כן. וואי. מי אומר לנו? נותן הסבר. למה יש מצווה לשתות יין בפורים? כן. כל הסיפור של המשתה. יפה. קודם כל, כל הניסים, כמו שיש לנו בפסח, אנחנו חייבים לאכול מצה, כי כשיצאנו ממצרים, לא הספיק בצענו לתפוח, להחמיץ. אז אנחנו אוכלים מצה, לזכור את הנס הגדול הזה. כשיצאנו ממצרים, אנחנו זכינו שהיה ענני הכבוד שהגינו עלינו. אז אנחנו לזכור את זה, מה אנחנו עושים? אנחנו יושבים בסוכה. בפורים הנס נעשה על ידי משתה. היות שהנס על ידי משתה, לזכור שנעשה על ידי משתה. למה חשוב לזכור דבר כזה שהנס נעשה על ידי משתה? או למה הנס נעשה על ידי משתה? כן. יש פה כמה, כן, יש פה כמה דברים במשתה. יש שם משתה שקודם כל, הקדוש ברוך הוא הקדים תרופה למכה. לפני עלייתו של המן, הוא עשה משתה, אחשוורוש, ובמשתה הזה הוא ביקש מוושתי לבוא, וושתי לא רצתה לבוא, כי אותו יום היא לא הייתה כזו יפה, ואז זה גרם שזרק את וושתי ולקח את אסתר. אם כן, המשתה הזה הוא גרם שאסתר תוכל להציל את ישראל. וגם אחר כך יש לנו את המשתה שאסתר עושה בשביל החשוורוש להמן, והיא עושה את זה מאוד בחוכמה להדליק את הקינה אצל החשוורוש כדי שירוג את המן. אם כן, הדברים נעשו על ידי משתה. יש גם דבר אחר שמשתה אחר, ואנחנו נוסיף את הנקודה הזאת. היה המשתה, אומרים חז"ל, שאנחנו השתתפנו במשתה הזה. זה היה המשתה שעשה אחשוורוש כדי שנשכח את בית המקדש. הוא ספר 70 שנה, הוא לא ידע איך לספור 70 שנה, יש סודות איך לספור עד 70, חשב שהגיע 70 שנה, ואז וואי, אני יכול להשתמש בכלים של בית המקדש. הזמין את כולם על חורבן עם ישראל. עשה חגיגה על חורבן עם ישראל.
ועמה ישראל, לא עלינו לא לדבר על זה, לא להזכיר אבון, אבל הם השתתפו בסעודה הזאת. הסעודה של האובדן של הכבוד הלאומי שלנו, על המקור הקדושה שלנו, ואנחנו משתתפים בדבר נורא הזה. אז אנחנו מתקנים בפורים, שאנחנו שותים יין, אבל יין של מצווה, שציוו אותנו לשתות אותו, ובסעודה הזאת אנחנו נאמר דברי תורה, אנחנו נעשה תשובה, אנחנו נתחבר להשם אלוקינו. זה הסיבה פה, יש פה תיקון של עבירת המשתה שבני ישראל השתתפו בזמן אסתר. כן? עכשיו, איזה שתייה? אז זה כתוב במאירי, וזה כתוב ברוב הראשונים, וזה מובא בביאור הלכה, וזה מובא בכף החיים. אין, הלשון זה לשון של המאירי. אין אנו מצווים להשתכר ולהפחית עצמנו מתוך השמחה, שלא נסתבינו על שמחה של הוללות ושל שטות, חס ושלום, אלא בשמחה של תענוג, שנגיע מתוכה לאהבת השם, והודה על הנשיא, על הניסים שעשה לנו. אנחנו שותים קצת יותר מהרגלנו, ואז אנחנו בשמחה, ואז יש כמה מחיצות בבני אדם שנופלות, ואם הייתי כועס עם מישהו, אז אני עושה שולם איתו. איזה יופי, איזה דבר טוב. ואנחנו אולי אומרים גם דברי תורה יותר עמוקים ממה שאומרים כל השנה. יפה מאוד, זה השמחה של פורים. זה חס ושלום, לא שמחה של הוללות ושל שטות. זה הקרנבלים של הגויים. וקרנבלים של הגויים, ככה זה. ככה זה, אנשים נופלים ושוטים ומסתכרים. וכשמה, זוכר, פעם הייתי גר איך קוראים לזה, בגלגול קודם, גרתי בחוץ לארץ. היה שם מטרו, לא מטרו של איך אומרים, של עזה שם, אבל סתם מטרו שאנשים, רכבת תחתית. אתה רואה שם בתחנות אנשים שישנים עם קי על ידם ובקבוק ריק על ידם. זה היה מראה. בשבילנו מה זה היה מראה? אסור להגיד זה, כי אני לא אסור להיות, איך קוראים לזה, רסיסט, איך אומרים לזה, גזען, אין? אבל בראש שלנו, מה היית אומר? זה גויים. ברוך השם, לא כל הגויים ככה, ודאי שלא, כן? אבל זה היה, אנחנו עם ישראל, עם קדוש, לא קורה לנו דברים כאלה. אין? אנחנו אומרים בשמחה של תענוג, שנגיע מתוכה לאהבת השם, והודה על הניסים שנעשו לנו. עכשיו הגמרא כן מספרת שפעם השתכרו הרבה. יש מחלוקות הרבה מה באמת זה קרה. כי באמת איך שזה כתוב בפשט מאוד מאוד קשה לעשות דבר כזה. שרבא ורבי זירא עשו סעודת פורים. ורבא השקע את רבי זירא ומה קרה לרבי זירא? מה קרה לרבא? השתגע והרג את רבי זירא. ואז אחר כך הוא עשה נס, החיה אותו. אז כנראה שזה לא ממש הרג אותו, כי אין תחיית המתים עד שתבוא, אבל היה בקומה. כשאדם שותה יותר מדי, אז יש פה, קודם כל יש סכנה, מוות באמת, זה תלוי כמה שותים, אבל יכולים להגיע למדרגה של סכנה מאוד מאוד גדולה. אז כנראה הוא הגיע לאלפון, יש אומרים שבכלל הוא לא המית אותו, זה רק הרגיש לו טוב. יש מסבירים שזה משהו רוחני, הוא ראה אורות עליונים, ואז וואי, וואי, התעלה, היה צריך לרדת. אבל סך הכל, פשט הגמרא, קום רבא, שרת לרבי זירא. לשנה הבאה שוב הזמין אותו, רבי זירא אמר לא, לא, לא. אני למדתי לקח, כן? אז המשפט של רבא, הנה אשתי בשום מעד לא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. אז יש שתי דעות עיקריות בראשונים להבין את האמרה הזאת של רבא. שתי דעות שדעה אחת היא מתחלקת לכמה תת דעות. דעה אחת, הרבה ראשונים, אין הלכה כרבא.
בספר שחילקנו לכם, הבאתי שם את כל הראשונים, כל הדעות כולם. והדעה השנייה זה דברי רבא גוזמא, לא ממש שלא יודע בין ארור המן לארור מרדכי. יש שאומרים הכוונה שזה היה משפט ארוך, שקשה לומר אותו אם אתה לא צלול לגמרי, יש אומרים שזה שירה בקצב, יש אומרים שזה לספור גמטריה, יש אומרים עניין של שינה, אבל איך אומרים, כל הפירושים האלה, מה הם אומרים? לא כפשוטו. אמרנו לפני כן גוזמא, אתם זוכרים? לפני קצת זמן אמרנו שהשתייה, שיקחו את העבירה הגדולה ביותר, אמר השולחן ערוך. אז ודאי, זה לא הגדולה ביותר. יש עוד דברים חמורים מאוד מאוד, עבודה זרה, חילול שבת, רצח, שהם, זה ביטוי כדי, אותו דבר, צריך לשתות יותר, זה הכוונה. וודאי, לכל הראשונים, לכל האחרונים, לא מדובר בשכחות של השתוללות, אלא בהפחתה של צלילות הדעת. עכשיו, נדבר על הסבר המקובלים. אנשים חושבים שלפי המקובלים מותר להשתכר עד שבן אדם מאבד את השפיות שלו. ככה מבינים. אבל אם מסתכלים בכף החיים, נכון? הוא היה מקובל כף החיים. הוא לא כותב ככה. הוא מביא את הדעה הזאת ומסביר אותה. אז אני רוצה לתת לכם את ההסבר. איך שאני הבנתי, אני וקבלה לא מבין. אבל היות שכף החיים ציטט שאר הכוונות, אני פתחתי להבין מה העניין. זה דבר, עניין, זה רעיון מאוד עמוק. אנחנו אומרים בביטוי של רבא, שעד שלא ידע להבחין בין ברוך מרדכי לארור המן. באמת זה אותו דבר, ברוך מרדכי וארור המן. אז אם מסבירים שהכוונה היא, בין ארור המן לברוך המן. אני לא רוצה להגיד את זה, להגיד ברוך המן, לא. ולמה? יש בזה רעיון מאוד גדול, אבל מאוד מסוכן. הרעיון הוא מבוסס על הגמרא שאומרת, מבני המן למדו תורה בבני ברק. זאת אומרת שיש גם ברוע תמיד איזשהו ניצוץ של קדושה. ולכן אנחנו בפורים צריכים להוציא את ניצות הקדושה שיש ביצר הרע שלנו. דבר יפה מאוד, רעיון מאוד מאוד יפה. אבל יש בזה מאוד מאוד סכנה. שאם אתה אומר יש ניצות של קדושה בעבירה, מה תגיד? תגיד שעבירה זה לא כזה עבירה. לכן אסור לומר את זה כשאתה צלול. כי אם אתה אומר שאתה צלול, הם אומרים, אתה כאילו נותן כוח לסטחי אחה. אתה נותן כוח לצד השני, אתה נותן כוח לסטן. זאת אומרת, אתה נותן כוח לרוע. אתה אומר שיש ניצוצות של קדושה ברוע, אז אתה אומר, אז הרוע לא כזה נורא. חס ושלום לחשוב דבר כזה. אנחנו צריכים להבדיל בין קודש לחול, בין ישראל לעמים, או בין טוב לרע. זה משהו מאוד מאוד חשוב. ברגע שאתה אומר, גם ברע יש קצת טוב, זה נורא מסוכן. אף על פי שיש בזה מן האמת. הלא מבני סיסחה ומבני המן, למדו תורה בבני ברק. זאת אומרת שגם בדברים הרעים, יש תמיד איזשהו דבר של קדושה. וככה הם מבינים את החטא של דוד המלך, זה גם צריך להבין את הדבר הזה. אז אסור לנו לעשות עבירה מצווה, כי זה לא נכון, עבירה זה עבירה. אבל צריך לדעת שבתוכו יש איזשהו ניצוץ. אבל אי אפשר להגיד את זה בצלילות, כי אז אתה נותן כוח ואתה מסכים. אני חושב, זה הפירוש של הסבר המקובלים. אבל המקובלים, גם כותב הכף החיים, כל הדבר הזה, זה שאדם, הוא נכנס באורות, אבל לא נותן מכות לאנשים, לא משתגע, לא עושה, הוא יצא מהצד הגופני שלו, והצד הפנימי שלו מתעורר בצורה מאוד מאוד עצומה. זה טוב לצדיקים, שכשהם
מתעוררים כשהם מאבדים את השליטה על עצמם, יוצא קדושה פנימית עצומה, אבל לא לאנשים כמוני וכמוכם, אולי לא כמוכם, אבל אולי כמוני, אתה לא רוצה להשתכר, לא יודע מה אני יוצא מהפה שלי, הם משתכרים. אולי נעשה עבירה, אולי לא יתפלל כמו שצריך, חלילה. לכן כל העניין הזה, זה רק לאנשים שהשכחות לא מביאה אותם לדעתם. בספרון אני הבאתי שגם הרבנים החרדים, כולם אמרו שלא להשתכר, זה לא רק עניין. עכשיו אנחנו נסביר את דברי הרב קוק. הרב קוק אומר דבר מאוד מאוד מעניין. אז כדי להבין את הדברים שלו, אני נתתי לכם את כל הטקסט, אבל צריך להסביר את הדברים שלו, כי אתה קורא, אתה לא כל כך מבין. אז צריך להבין את העניין של קליפת נוגה. מה העניין הזה? יש לנו, במציאות שלנו, אנחנו עושים מצוות, לומדים תורה, עושים חסד, הולכים לצבא, עושים מצוות. ולפעמים חלילה עושים עבירות, גונבים, משקרים, מזלזלים בהורים, לא יודע מה, לא מתפללים בכוונה, קצת מזלזלים בקדושת השבת, זה עבירות. בין זה לזה, יש הדברים שמותרים, והם לא מצווה ולא עבירה. זה נקרא קליפת נוגה. אתה משחק שחמט, כן? משחק פינג פונג, משחק כדורגל, שותה שתי כוסות יין, נחמד. אין בזה עבירה. קובעים אומרים, לא, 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 זה לא טוב. הדברים האלה יכולים לתפוס אותך ושתעשה מזה דבר רע. ולכן אדם צריך לנסות כמה שיותר, כמה לפי היכולת שלו, להתעלות מקליפת נוגה לעשות רק דברים של מצווה. שכל החיים של בן אדם זה דברים מחושבים. אני עכשיו, אני קם בבוקר, אני מתפלל, אחר כך אני אוכל שיהיה כוח ללמוד, ואז אני, אם אני עושה קצת פעילות, זה כדי שאני אהיה בריא ונוכל לעבוד את השם. שכל מה שאני עושה, הוא, זה באמת כתוב בשולחן ערוך את זה, שכל מה שאני עושה עם כוונה, עם חישוב מה הצורך האמיתי. כן? זה קליפת נוגה. אומר לנו הרב קוק, שאף על פי שכל השנה אנחנו, לכל הפרט הגדולים והצדיקים, מתרחקים מקליפת נוגה, בפורים יש לנו הגנה. ומותר ליהנות מעל ומעבר לצורך של של המצווה. זה הדברים שאומר לנו הרב קוק. עכשיו, יש מבינים לא נכון את הדברים שלו. זה ודאי, הוא כותב מפורש, אני אביא לכם. כן. כן. אז במציאות לדעתו, לדעת הרב קוק, ודאי, חייב אדם לשתות שמהווה קצת הצלילות, מה שבכל השנה אסור, כי זה שייך לקליפת נוגה. אבל הוא כותב במשפט הראשון, רק שלא יעבור חס ושלום שום דבר מדברי התורה והמצווה. שחס ושלום אין עבירה מצווה. אבל בדברי הרשות, כמו לאכול יותר מהצורך הפיזי שאנחנו צריכים לאכול, שראו להישמר מהם בכל הימים, ומה שהם מקליפת נוגה שקרוב על הרע, ביום הקדוש הזה משומרים אנו, כי נפל אז פחד היהודים על עמי הארץ. זאת אומרת, רבי מהם מתייעדים. אנחנו ביום הזה מקדשים את קליפת נוגה. זה העניין. לכן אתה שותה יותר, אתה מאבד קצת ואפילו הרבה מהצלילות, אבל חס ושלום, גם לרב קוק, אין שום הווה אמינא שבעולם, שאדם ישתה עד שמשתגע ועושה דברים. צריך גם לדעת, שיש איסור בהלכה לבוא לידי סכנה. וכששותים יותר מדי, לא שמאבדים קצת את הצלילות, אבל מעבר לכך, אז זה סכנה, אדם יכול ליפול,
חבר משפחתי שלא היה רגיל לשתות, השתו אותו בפורים, ונפל ומת. כן, הוא קיבל מכה לא במקום הנכון. מה, מי רוצה דבר כזה? כן? וההלכה היא שאדם צריך לזהר מכל הדברים בין סכנה. כי סכנת חמירה מאיסורה. יש לנו סימן שלים בשולחן ערוך. כל מיני דברים של סכנה. אז לדוגמה, יאסור לשתות ממה שמגולה. כי אולי נחש שם בזה ארץ. כמה בזמנם היה סיכון לזה? אחד על אלף, אחד עשרת אלפים. אבל צריך לזהר גם לזה. כמו שהיום, אם יש אזעקה, אומרים לכולם להיכנס בממד, נכון? ככה אומרים. מה? וכמה סיכוי שזה נופל עליך? אחד על 8 מיליון. כן? זה המציאות. אבל זה סכנה. אז אם 8 מיליון כולם נכנסים בממד, אז אף אחד לא ייפגע. זה חוכמת החכמים. אז עמדו פה בארץ מחוכמת החכמים, שאמרו להיזהר מסכנה. אז זו סכנה מוחשית, כשאנשים משתכרים, ולא, אני ראיתי בחיים שלי, הקצרים כבר ראיתי, הרבה דברים, סכנות של ממש, שקרו בפורים, ולכן צריך מאוד מאוד להיזהר. כן. זה אומר השולחן ערוך, וכן כל מכשול שהוא סכנת נפשות, מצוות עשה להסירו, ולהשמר ממנו, זהר בדבר יפה, שנאמר, ישמר לך ושמור נפשך, ואם לא הסיר, והניח המכשולות המביאים לידי סכנה, ביטל מצוות עשה, ועבר בלא תשים דמים. לכן, הרבנים, המחנכים, יש להם אחריות מאוד מאוד גדולה בפורים, כי לפעמים הם דורפים את האנשים לשתות. אז אנחנו צריכים לשתות בסעודה, זה המצווה. המצווה בסעודה שותים. כמה שותים? יותר מהרגלנו. זה מה שצריך. מאבדים קצת מהצלילות הדעת, אבל לא משתגעים ולא משתוללים, אומרים דברי תורה ואהבה וחיבה. זה מה שצריך. אם כן, אנחנו עכשיו נענה לשאלות ששאלנו, מה היחס של היהדות לשתיית יין, חיובי, כשזה במידה. לפי המקובלים, לפי קליפת נוגה, זה לא טוב, אבל אנחנו לא מקובלים, לא במדרגה הזאת, חיובי, כשזה במידה. מה הגדרה של שיקור בהלכה? משתיית רביעית. האם שתו יכול להתפלל? שתה רביעית יכול להתפלל? לא. ולכן אין להתפלל, אין לשתות בבוקר של פורים לפני תפילת מנחה. הישיבה מתפללים מנחה מוקדם, ואז הולכים לסעודה, ויש לפעמים מגיעים במנחה אנשים לגמרי קצת מטורללים, קצת מטורלל, איך אתה מתפלל? אסור להתפלל במצב הזה, זה שולחן ערוך מפורש. האם שתו יכול לברך ברכת המזון? כן, לכן אם בסעודה שתו קצת יותר, וקצת לא לגמרי, לא 100% צלולים, אז זה מותר לברך, אבל לשאת כפיים זה אסור. ומהו מצוות השתייה בפורים? זה לשתות יותר מרגלו. אבל חלילה וחס, לא לאבד צלם אנוש, לא להקיא, לא לעשות כל מיני דברים. יותר מרגלו. האם מותר להשתכר הדיבור צלם אנוש? הדבר ברור שזה אסור לכל הדעות. פשטנים כמקובלים, רבנים הציונים כמו הרבנים החרדים. כולם, דבר אחד, כולם אומרים אותו דבר. כולם אומרים אותו דבר. יש לכם את החוברת, שם הבאתי בחוברת, אני פה קיצרתי היום, לא צריך להביא, זה אמר ועוד זה ועוד זה ועוד זה ועוד זה. כולם זה אותו עניין, שגם הרב קוק, גם המקובלים, גם כף החיים, גם המשנה ברורה, מה רוצים יותר. וגם מה שכתב השולחן ערוך, חייבים לשני בסומה, הכוונה זה לשון גוזמה, כמו שכתב שזה בית יוסף, שזה עבירה הכי גדולה. הוא כותב שזה עבירה הכי גדולה, ואחר כך הוא כותב, לא, הכוונה זה גוזמה וזה גוזמה. ויש אומרים שאומר הרומא, זה הסבר דברי המחבר. אני לא אכנס בשאלות הלכתיות האלה, זה אתם תוכלו לראות מי שמתעניין בחוברת.
אכן אנחנו בעזרת השם נעשה פורים שמח, אף על פי שוודאי קשה בזמן מלחמה, אנחנו, זה גם סיבה לא, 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 לא להגזים, לא להגזים, לא לשכוח, צריכים לשמור את הצלילות שלנו, ואנחנו שותים אך ורק בסעודה. בסעודה גם כן השתייה זה בזמן האוכל, זה פחות, זה פחות, זה פחות משפיע, שותים רק סוג אחד של יין, ובבוקר לא שותים, מגיעים למנחה, מתפללים בכוונה גדולה, כי זה יום מאוד מאוד קדוש, זה יום של קבלת התורה מאהבה. לכן, איך זה מאהבה? שמותר לנו ליהנות, מותר לנו ליהנות ביום הזה. גם מי שנשמר מקליפת נוגה כל השנה, ביום זה הוא יכול ליהנות הנאה, הנאה גופנית, הנאה מאוד גופנית, ולראות שגם בזה יש קדושה, ובעזרת השם, בפורים הזה, אנחנו נתעלה, אנחנו נקבל את התורה מחדש, באהבה ובשמחה, הדר קיבלו ממי החשברוש, אומרת הגמרה. העם ישראל קיבלו מחדש את התורה בפורים, בגלל שבפורים הבנו במצוות הפורים, שאפשר להתאים את ההנאה עם אהבת השם. אבל הכל במידה, זה הכל, הכל במידה. יופי, אם יש איזושהי שאלה, כן. אני רואה פה, יש חילוק בין שטוי לשיקור. נכון. שיקור לכתחילה מתפלל בכלל. כן. שטוי מתפלל. אסור להתפלל, אבל בדיעבד התפילה לא תועבה, ולא צריך לחזור ולהתפלל את העמידה פעם שנייה. השולחן ערוך אומר לא יתפלל. כן, לא יתפלל. הוא כותב השולחן ערוך, ואז הוא יעשה בתפילה הבאה את השלומין. כן. יפה. כן. לא, ודאי שלא. מי שלא אוהב יין, הוא יכול לשתות. המצווה זה יין, כי זה היה ביין. אבל רוצה לשתות משהו אחר. יש עניין אבל לשתות עוד כזה? אני לא חושב שיש עניין, כי המצווה היא לזכור את המשתה שהיה ביין, נכון? זה היה ביין. אז אני לא חושב שיש מצווה, אבל אין איסור. בכל השנה מותר לשתות קצת וודקה. אין? אבל קצת, כמובן. כן? אני לא יכול, אני יכול להמציא איסורים שלא קיימים. אין איסור לשתות וליהנות, אלא הכל צריך להיות במידה. זה במידה. הוא לא אוהב יין, אז ודאי שלא, הוא לא צריך לשתות יין אם הוא לא אוהב יין. אני לא כל כך אוהב יין, אני שותה קצת. בשבילי זה יותר מהרגלי, כי בהרגלי אני לא שותה בכלל. אז בפורים אני שותה קצת. לא מגיע לרביעית. אם אני מגיע לרביעית, אז אני כבר, זהו. אני ישן, כמו שיטת הרמב״ם. יופי. יפה, זהו, תודה רבה רבותיי, שיהיה לנו פורים שמח.